הנהלת בית החולים, ראשי ועדים, צוות יקר, צהריים טובים. אני מעוניינת לפתוח בדבר הכי חשוב מבחינתי באירוע הזה של הרמת כוסית לקראת ראש השנה תשפ"א, והאירוע החשוב ביותר, הדבר החשוב ביותר, זה אתם. במהלך החודשים האחרונים אני מרגישה שאני נמצאת בשתי עמדות. זו שמנהלת את כל אופרציית הלחימה הזאת במגפת הקורונה, תוך שמירה על שגרת בית החולים, בתוך הגשמת חזון בית החולים, וגם זו שעוצרת מדי פעם ומתבוננת בעריכות, תוך הערכה והתרגשות על כל אחד ואחת מכם. על ההתנהלות הנחושה שלכם, במסירות, במקצועיות ובאמפתיה. וכל זאת בתוך אירוע של אי ודאות, של שינויים בלתי פוסקים, של מחלה חדשה שהשפיעה השפעה מרחיקת לכת, תרתי משמע, על ההתנהגות שלנו ביומיום. אני רואה אתכם מצטיינים, מהווים דוגמה אישית לכלל וממשיכים ללכת. כמו שאריק לוי שר, זה קורה שהדרך מתמשכת. זה קורה, יש ללכת, ללכת. שום דבר לא ידוע, לא שנה, לא שבוע. יש לנוע, לנוע. ולחשוב שהייתי יכול לחזור על הכל. אבל בן אדם זה קורה, זה קרה, שהדרך התמשכה לי. זה קרה, לא ידעתי איך זה בא לי. ובעיניי, ולמרות שלא ידענו איך זה בא לנו, זו השנה הזו היא שלנו, של וולפסון. השנה אנחנו רואים כמה אנחנו מצוינים, כמה אנחנו מובילים, מהווים השראה לכולם בכל עשייה. בטיפול הרפואי, הסיעודי, הפער הרפואי, במעטפת הלוגיסטית המשומנת, ביציבות, בשליטה, בניהול, במחקר ובחדשנות. רק השבוע קיבלנו לכך הוכחה שכששר הביטחון וראש הממשלה החליפי בני גנץ רצה להתרשם מהטיפול של הצוותים בקורונה והניהול של האירוע, הוא בחר בנו בוולפסון לבוא ולהתרשם. הכוח של כולנו הוא באופטימיות שלנו, במצוינות שלנו, באנושיות שלנו ובאחריות האישית והקבוצתית שלנו. תוך כדי מגפת ענק עולמית שטורפת קלפים, לקחת מה שיש ולעשות עוד יותר טוב. הכוח שלנו בשילוב ידיים ובעבודה כתף אל כתף. ולכן חשוב לי בעיקר לומר תודה. תודה לכל אחד ואחת מכם. על כל מה שאתם מביאים לתוך וולפסון. תודה מיוחדת לכל האנשים שעוסקים 24/7 במענה לחולים עם קורונה. אני לא מזכירה פרטנית כי יש כל כך הרבה שנמצאים בחזית הטיפול ומעטפת לחולים, ועדיין אתם קבוצה נדירה ונפלאה. תודה לראשי הוועדים, שיחד יצרנו השנה שינוי תפיסתי ולמדנו תוך כדי תנועה, שעבודה משותפת וקשובה היא מכפיל כוח עצום לוולפסון ולכולכם העובדים. ותודה לאנשים היקרים בהנהלת בית החולים, יניב, אורנה, דוקטור קלירס, דוקטור טננבאום, דוקטור רולצמן, אלון, טובה, רחלי, גדי, ליאור, אסתי, דוקטור פריזן, ערן, דנה וכל המטה, שרצים בטירוף ועם סכין בין השיניים ובלי לראות ממטר, בלי לעצור, בתוך סינון כל הרעשים כבר קרוב לשנתיים וחצי, כדי שנמצא את עצמנו גאים בכל המצוינות הזו שבית החולים מעניק למטופלים שלנו, וכדי שנגשים עוד ועוד חלומות. אני מאחלת לכולנו ולכל המשפחות לשנה החדשה שתהיה שנת צמיחה, בריאות, תקווה ואופטימיות וניצחון על מגפת הקורונה. סוף שבוע מקסים. אני קוראת עכשיו ליניב, מנהלת אדמיניסטרטיבי, לבוא ולברך. שלום לכולם, צהריים טובים. דוקטור אנגל, אורנה, הנהלת בית החולים, דניאל כהן, יושב ראש ועד מלמ"ש, דוקטור גייץ, ועד האחיות, מנהלים יקרים ואחרונים, עובדים יקרים מאוד. בפרקי אבות נכתב דע מאין באת
ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד, אתן דין וחשבון. בראש השנה זה זמן טוב לעשות חשבון נפש אישי, משפחתי וארגוני, ולבדוק מה עשינו בשנה האחרונה, ומה אנחנו מבקשים מהיושב במרומים, שנוכל לעשות בשנה הבאה. השנה זו הייתה השנה מהמאתגרות ביותר בעולם. הקורונה שתקפה את היקום, חייבה את העולם כולו להשתנות ולשנות את האופן בו אנו חיים. לשנות הרגלי חיים, הרגלי עבודה, ריחוק חברתי ועוד. בבית החולים הפכנו להיות הלוחמים שבחזית. הסיירת מטכ"ל של עם ישראל. אלו שהכל מונח על כתפיהם. אנחנו עמדנו ועומדים באתגרים מטורפים של הכנת בית החולים למלחמה, בקורונה ובשפעת ובכל מה שצריך. בתוך זמן קצר, אנו מטפלים ביום ובלילה בחולים קלים וקשים, ועושים את זה במסירות ובהצלחה רבה. לא בכדי מגיעים אלינו כל צמרת המדינה, שרים, חברי כנסת, מנהלי בתי חולים אחרים, ללמוד ולראות אותנו, וללמוד מאיתנו איך עושים את זה נכון. תורמים רבים תורמים לנו כסף, מדבקים על דלתנו ורוצים להיות שותפים להצלחה של וולפסון. בנוסף לכך, בשגרת העבודה, אנחנו מבצעים מאות פרויקטים. באחרונה ספרנו והגענו לבערך 200 פרויקטים גדולים וקטנים בכל תחומי העשייה בית החולים, וזאת על אף ולמרות הקורונה. במבחן העשייה אנחנו בטופ של הטופ. חרטנו על דגלנו לתת טיפול מצוין ולגרום לדברים לקרות, והם קורים ברוך השם. בימים אלו, בהם המדינה גועשת ורועשת על המצב הכלכלי וכל השפעות של הקורונה, אנחנו חייבים להוקיר ולהודות על שזכינו. זכינו להיות ולעבוד במקום שבו יש שליחות רבה בעבודה, פרנסה מסודרת והשפעה רבה על הבריאות במדינת ישראל. משפחות רבות לא זוכות לעמדה הזאת, בעת הזו. כל מה שאמרתי לא היה קורה, לולא עבודת צוות ושיתוף פעולה של כל העובדים והמנהלים והוועדים וההנהלה עם כולם. ההצלחה תלויה תמיד בניהול נכון ועבודה טובה ונחושה של כל אחד ואחת מכם, כל אחד בתחומו שלו. טיפול מצוין בחולה קורה רק כשיש עבודת צוות ושיתוף פעולה של כלל הסקטורים בהרמוניה. רופאים, אחיות, מנהל ומשק, כל אחד בנפרד וכולם ביחד, כל אחד בתחומו. לקראת השנה החדשה, אני רוצה להביע את הערכתי הרבה לכל העובדים והמנהלים על הפעילות הרבה, ההשקעה האינסופית, על ימים ולילות שכולנו משקיעים כדי שבית החולים הזה יהיה טוב יותר, ושהחולים שמגיעים לפה יקבלו את הטיפול הטוב ביותר בצורה הטובה ביותר והמקצועית ביותר. עוד אתגרים רבים יכולים לנו בתקופה הקרובה, אבל אני בטוח שבזכות הרוח שנושבת פה נעשה ונצליח. הזדמנות להגיד תודה לבני המשפחה שלכם, ששותפים לכם, מאפשרים לכם להיות בחזית הלחימה. ביום ראש השנה זה יום שבו מחליטים שמיים מה יהיה בשנה הבאה. אני מצפה ומתפלל בכל ליבי שהקורונה תחלוף מאיתנו ונחזור לבית חולים שמטפל רק בחולים רגילים ועושה את זה הכי טוב שאפשר. שיהיה חג שמח, קצירה וחתימה טובה. אני רוצה להזמין את חברתי היקרה, שותפתי, אורנה, מנהלת הסיעוד, לברך. דוקטור אנגל, יניב, ועדים, חברי הנהלה, משפחת וולפסון היקרה. בעוד מספר ימים תיכנס במלוא הדרה השנה החדשה ותותיר מאחוריה אחת השנים שתיזכר בכתבי ההיסטוריה. אני מאחלת לנו שבשנה הבאה עלינו לטובה, מילון המושגים שלנו יחזור גמול לשגרה. אני מאחלת לנו שהשימוש במושג קפסולות יחזור להיות בהקשר של אנטיביוטיקה ומשככי כאבים, שנראה את העקומה רק על הקשת בענן, שבידוד יחזור להיות נחלתם של אוהבים, סופרים וציירים, והמסכה היא תחזור לחדר ניתוח, למחזות ונשפים, והחיוך כבר לא יסתתר מאחוריה. שנדבק ונדביק אחד את השני בצחוק מתגלגל, ושהתפרצות תהיה רק של אהבה, יצירה, שמחה ואנרגיות חיוביות. שימצא החיסון בזרעי שנאת החינם, והתעצב החוסן האישי והחברתי שעבור כל אלה נרים כוס קורונה צודקת ומרווה. וכדברי כולנו שבשנה הבאה נשב על המרפסת, נספור ציפורים נודדות ונזכור בערגה במחיאות הכפיים הסוערות, שהוקירו את עבודת הצוות בבית החולים
והדגישו את המשמעות והכוח שיש בחברה מאוחדת, הרואה ומוקירה את הטוב. מי ייתן ונלמד להוקיר ולהעריך את הטוב גם בתוכנו, בבית שלנו, במרכז הרפואי וולפסון. אני מאחלת חג שמח, שנה טובה, בריאה, והרבה תודה, תודה לכל הצוותים, לכם ולבני משפחותיכם. אני מתכבדת להזמין את דוקטור גייס לברך. לרופאי ועובדי בית החולים שלום, בשם ועד הרופאים ברצוני לאחל לכל העובדים שנה טובה, שנה בריאה, שנת שלום והגשמה. אנו נמצאים בתקופה מורכבת במהלך פנדמיה שמשבשת את כל מהלך ברגילי חיינו. בפתח השנה החדשה ברצוני לציין את כל הצוותים אשר נרתמו ללא סייג לטיפול בחולי הקורונה במקביל לעבודתם הרגילה. הטיפול בחולים עם קורונה אינו מובן מאליו. מדובר באנשי צוות אשר בניגוד לטיפול בחולים רגילים, מתמודדים עם מחלה מורכבת ועם סיכון אישי מתמשך לא מבוטל. יש כאן הגשמת רוח שבועת הרופאים ללא כחל וסרק. אנו נמצאים בעידן שבו יש נטייה להקצין כל עימות וויכוח. אנו רואים את התנהלות הפוליטיקאים אשר במשבר גלובלי, בריאותי וכלכלי לא מסוגלים להגיע להסכמות. לצערי, אווירה זו חודרת לכל רבדי החברה. בפרקי אבות, רבי אלעזר אומר, יהי כבוד חברך, חביב עליך כשלך, ואל תהי נוח לכעוס. לפיכך, בפתח שנה זו ברצוני לאחל שלפחות בינינו ננסה להגיע להסכמות מתוך הקשבה, הבנה, כבוד הדדי, בצורה בונה ומתוך שיתוף פעולה. שנעמוד על הצדק מתוך שאיפה לתיקון ולא בכוונה להוכיח את חברינו. שנה טובה ובריאה לכולם. ואני קורא לאחמד, נציג ועד האחיות. אז שלום לכולם. אני מתנצל שרוזי לא יכלה להגיע לעצמה לברך אתכם, אז אני אברך במקומה. עובדים ועובדות יקרים, רופאים, רופאות, אחים ואחיות, עובדים מנהל משק ובר הרפואי. אנחנו מברכים אתכם היום לקראת השנה הבאה שהיא באה עלינו לטובה במתכונת מיוחדת שאני מקווה שלא תחזור על עצמה ובשנה הבאה נוכל לראות את כולכם ולברך אתכם פנים אל פנים. עברה עלינו שנה מאתגרת מאוד עם פה מגפת הקורונה. כפי שידוע לכם, מערכת הבריאות סבלה ממחזור כללי ומקושי גם לפני המגפה ולא היה קל לכולנו להתמודד עם המקרים שהיו. העניין כמובן לא פסח על בית החולים שלנו. כל העובדים נרתמו, כולם באומץ ובמסירות רבה מאוד. כאשר רוב העם נשאר בבית ובחיק המשפחה מבועל אך מוגן, העובדים שלנו קמו כל יום בבוקר לעבודה, תוך לקיחת סיכון לבריאותם ובריאות המשפחה שלהם על מנת לבצע את המשימה הנדרשת. בכוונתי לברך במיוחד העובדים שנכנסו בתחילת פרוץ המגפה למחלקת הקורונה בלי היסוס, מגיעים תודה והוקרה מיוחדת בשבילם. גם מי שלא עבד ישירות במחלקת קורונה, הוא כן נחשף יום יום לחולים מאומתים ועובדים רבים שהם חלו ובודדו. יש עובדים שמביאים את חששם לאור השינויים הרבים המתרחשים במחלקתם ובעקבות כך נחשפים לחוסר יציבות. על כולנו להוריד את החששות האלה כדי שנשמור ונשמר את העובדים היקרים האלה. אני מקווה מאוד שהשנה החדשה תביא איתה את הפתרון באמצעות תרופות, חיסון ושנוכל בקרוב לחזור לחיים הרגילים שלנו. הרבה לקחים ותובנות נלמדו, נלמדים ואולי גם נלמוד אותם בהמשך ובעיקר יש להבין שמערכת הבריאות כולה ואנחנו בפרט צריכים לשאוף לתנאים הרבה יותר טובים. הרבה יותר כוח אדם, הרבה יותר תשתיות טובות ומתואמות ממה שהיה לנו לפני המגפה. לאחרונה נרשם הישג גדול להסתדרות האחיות כאשר היא דרשנו וקיבלנו תוספת תקנים משמעותית מאוד למערכת. בסופו של הדבר אני מאחל שתהיה לנו שנה, שתחל שנה בברכותיה ותחלה שנה בכללותיה, שנהיה לראש ולא לזנב, נכון? ואני לא טעיתי. ומאחל לכולם שנה בריאה, טובה ושקטה ורגועה לכם ולבני משפחתכם. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אתכם. אני וכל הוועד שלנו, רוזי, סווטה
ובאלה בטח וממני שתהיה שנה טובה ומבורכת. אני מתכוון להזמין את יושב ראש ועד מנהל ומשק פה, דניאל. תודה רבה. צהריים טובים לכולם, צהריים טובים לבית החולים, ועדים, שיתוף פעולה מלא, טוב. יש לנו גם הצלחות בשיתוף פעולה הזו בזמן האחרון, אבל את זה אני אשאיר לפעם אחרת, אשתף אתכם בדברים של השיתוף פעולה, מה זה נותן לעובדים, כמה זה טוב. אני רוצה לברך את העובדים, את כל הצוותים פה, מהשומר בשער, המפתח, ועד הרופא הבכיר בבית חולה. רוצה להגיד לכולם תודה, תודה ענקית, תודה גדולה. זה לא מובן מאליו להיות פה תחת מצב מאוד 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 קשה. יש אנשים שמזלזלים בדבר הזה, קורונה, אבל זה לא נכון. היום ראיתי בחור בן 37 בטלוויזיה, שהוא במצב הכי קשה שיכול להיות מאושפז. הבנתי שזה מצב באמת קשה, ובבוקר התקשר אליי עובד מהמטבח, שהבת שלו ישבה על יד ילד בגיל 8 חודשים, חברים, נדבק בקורונה. הבן שלו נדבק מילדה. עד כמה זה מסוכן, עד כמה צריך להקשיב, עד כמה צריך לשמור. חברים, תעשו את זה, זה בשביל המשפחות שלכם, בשביל המקום שלכם, בשביל האנשים שמסביבכם. זה חשוב, חשוב לתת מעצמכם. כולנו ביחד, בסוף ננצח את המגפה. אני רוצה להגיד תודה רבה. לוועד העובדים, כל החברים שאיתי בפנים בוועד, נותן ומשקיע. תודה לנהלת בית החולים, תודה לעובדים שוב פעם, שיהיה חג שמח, וגם למשפחות שלכם. אני רוצה להזמין את כבוד הרב היקר שלי, שביום יום אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מצוין. תודה לכולם. פשוט הנהלת בית החולים, עובדים יקרים, אנחנו נמצאים שבוע לפני חג ראש השנה תשפ"א. בראש השנה יושב מלך מלכי המלכים ודן כל אחד ואחת איך תראה השנה החדשה הבאה עלינו לטובה. כשהלכנו שנה שעברה בראש השנה לתקיעת שופר, וביום כיפור כשהלכנו בתפילת הנעילה והתפללנו אבינו מלכנו מנה מגפה מנחלתך, וזעקנו אבינו מלכנו תושיע נפש מבהלה, מי חשב ומי פילל שהמילים האלה יהיו כל כך חזקים בשנה הזאת. בתחילת השנה היה חורף מבורך, ראינו חכנרת מתמלאת והעצים בסביבה פורחים, הבורסה הכלכלה שגשגה, בית חולים וולפסון פשוט פורח מיום ליום, ופתאום ברגע אחת הכניסה את כולנו המגפה לאי ודאות אחת גדולה. אחיי ואחיותיי היקרים, ידוע תמיד שבשעת משבר התרופה הגדולה היא האחדות. בפרשת השבוע, שהיא פרשת ניצבים, כתוב, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. אומר הזוהר הקדוש, אתם ניצבים היום, היום הכוונה על ראש השנה. כשאתם תהיו היום בראש השנה כולכם ביחד, כאיש אחד בלב אחד מאוחדים, אז אתם תראו את כל הישועות. ואיך באמת אפשר להגיע לאחדות הלבבות? את זה כבר אפשר ללמוד מהלל הזקן. כשבא אדם לפני הלל הזקן ואמר לו, ילמדנו רבנו את כל התורה כולה על רגל אחת. אמר לו הלל הזקן, כל מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. כלומר, כל מה שאתה לא אוהב שעושים לך, אל תעשה את זה לחבר שלך. יהי רצון בזכות האחדות שיש בעינינו, והיא רק מתחזקת מיום ליום פה בבית חולים וולפסון, שנזכה כולנו לשנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, שתהיה שנה של בריאות איתנה, שנה של ביטחון בכל המובנים, תכלה שנה וכללותיה, ותחל שנה וברכותיה, אמן ואמן. אני רוצה להזמין את כולם, זה הזמן להרים כוס לחיים,
ולברך לכבוד השנה החדשה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. לחיים, לחיים לכולם. תודה רבה.